באנדרטה שכמו שראינו כאן, הפסל האמן פה הוא פיט כהן, יש כאן שלושה מוטיבים באנדרטה. אז המוטיב הראשון שאי אפשר להתבלבל, אני חושב שהמוטיב הראשון הוא חדר. חדר, ומי שקורא את יומנה של אנה פרנק, רואה כמה, ארבע קירות, הבית, החדר לצורך העניין, להיות כלור. לילדה כמו אנה פרנק, וצריך להסביר את עצמנו עוד רגע, לילדה כמו אנה פרנק להיות כלור בחדר, זה היה מאוד מאוד קשה. ולכן היא הייתה צריכה כוחות. איך לקחה אנה פרנק כוחות? ממה היא מקבלת כוחות? אז היא כותבת משפט בספר יומנה של אנה פרנק, כותבת אני מקבלת כוחות מן הטבע, במשפט של אנה פרנק, אני מקבלת בספר יומנה של אנה פרנק, אני מקבלת כוחות מן הטבע. ואנה פרנק ארבע פעמים בספר, ארבע פעמים ביומן, מזכירה עץ מחוץ לבית. כמובן, מדובר על עץ האומנים. אז המוטיב השני יהיה עץ האומנים. היום מי שמבקר באמסטרדם יודע שהמצב של העץ לא טוב, והעירייה החליטה להשקיע הרבה מאוד כסף כדי לשקם את העץ, העץ האומנים של אנה פרנק, אבל יש שם ביקורת ציבורית מאוד גדולה. האם זה גובל באנטישמיות? אני לא יודע. יש ביקורת ציבורית מאוד גדולה. מה פתאום אתם משקיעים כסף, כל כך הרבה כסף, בעץ שככה, גם ככה מת ליפול ולא נצליח באמת לשקם אותו לעץ, רק בגלל זיכרון היסטורי של אותה אנה פרנק. יש שם זיכרון, יש שם איזשהו מאבק, האם העירייה תשקיע כל כך הרבה כסף, כי זה סכומים מאוד גדולים לשיקום עץ באופן מיוחד, אני לא כל כך הבנתי. אז זה עץ ההרמונים שביומן. וכמובן, מוטיב שלישי, זה הכיסא. אותו כיסא שהיא מספרת עליו ביומן, יש לה כיסא שחוזר לעצמו, ישבתי וכתבתי. אבל מעבר לזה, לכיסא בפינת החדר, יש אמירה מאוד ברורה, כשאתה מסתכל על זה, כשאנחנו מסתכלים על היצירה, על האנדרטה, ורואים את החדר, את החלל הגדול, החלל הקטן, החלל הקטן, אבל אותו חלל, כשבפינה יש כיסא אחד שעליו אפשר לשבת. כותבת אנה פרנק, אני מקבלת כוחות מהחיבור עם הטבע. ואני חושב שאין דבר כל כך יפה מאשר לרגל, אמרנו, יום הקדיש הכללי, וזה שוב פעם צריך להזכיר פה את ידידנו עמית הררת, שלא נח לרגע, ודחף ורצה שכמו שאומרת אנה פרנק, נצא לטבע, נצא לטיול, וראינו גם פריחה, ואין סתירה. אמרה לי פעם מורה, אנחנו בטיול בנושא, אז נושא תשח, אל תזכיר פריחה, תתן לי. אבל אי אפשר, אין ספק שאנחנו רואים אירוס ארץ ישראלי, ורואים קטמה אהבת שורשים, ורואים קלנית עם המנגנון למניעת האבקה עצמית, וראינו ככה עוד פרחים ועירית גדולה ובורות מים יפים. אין ספק שזה, עם המזג האוויר הנהדר שנפלנו עליו, אין ספק שזה נותן כוחות גדולים. מכאן יש לנו הליכה של, אני מעריך, של כחצי שעה. איך הולכים מכאן? ואני אסביר למה אני אומר את זה מפה. אנחנו הולכים כולנו בתוך נחל כיסלון, אחד הנחלים הגדולים בערי ירושלים, כמובן הוא יובל של שורק. מגיעים כמעט עד לצומת אשתול, כשמגיעים לכביש, פונים שמאלה, אני מבקש, אני לא אעמוד שמה, ואני מבקש מכולם מראש ללכת בזהירות, כי אנחנו הולכים שמאלה, והולכים הליכה של עוד 10 דקות, עד לצומת שמשון, שמה כולנו כמובן עושים בכביש בזהירות, כולנו עולים לרכבים, ומעלים את הנהגים למעלה, וזה חשוב, אז אתה רוצה להדגיש את זה? ברור, כל הנהגים שלמטה, דוחפים בפנים עוד 4 נהגים שצריך להחזיר אותם למגילת האש. ובכוונה, ברשותכם, בכוונה אני מסיים כאן. מה זה מסיים כאן? אני את התחנה שלי מסיים כאן, כדי שההליכה, איך אמר לי עמית, אני רוצה שזה יהיה מסע התחברות. אז מכאן אנחנו נלך ביחד, לא צריך ככה למשוך, כי אנחנו בסוף צריכים לעשות פצע ביחד, אבל אולי קצת בשקט ללכת, לצאת החוצה מיער הקדושים לכיוון צומת אשתול. אני מאחל לכולנו המשך חורף נעים ובטוח. תודה רבה. תודה רבה לך. לגבי המזג האוויר, שבוע הבא יש סיכוי לפי כמה מודלים שיש שלג בישראל. אתמול בבוקר שלחתי בקשה לחטיבת יהודה, אותו אזור שהסיירים של המתים מטולים חיפשו את שלושת הנערים במבצע שוב אחים. ביקשתי לעלות לגבעה ששלטה על האזור שמצאו את הילדים, מעל בית כחיל, מעל חלחול, ג'בל חלחול, לנקודה הכי גבוהה בערי ירושלים. וזה קשור במפות שימון שפלי. צומת העוקפים, תראו
1020 מטר, ביקשתי שנעלה לשם בשלג. דבר ראשון זה מיוחד של שלג, אבל גם מבחינת ביטחונית, המחט לא יאשר את זה ביום רגיל, כי זה בתוך הבתים שם המיושבת. אז דיברתי עם הקצין אגם שם להגיד לו, להסביר לו את הקונספט שאני מבקש לדם בשלג, כי החומים הישמעילים יהיו מסוגרים בבתים, אנחנו נוכל לעלות. זה סיפור, לא, בכל מקרה זה טיול, תקשיב, הטיול הוא טיול לא פשוט. ללכת בשלג זה לא פשוט, חבר'ה, זאת אומרת, זה מעניין. אם אני מסתכל פה בחתך של ה-80 איש שיש פה, זה מתאים פה רק ל-20 איש מתוך ה-80. אנחנו לא כאלה זקנים. לא, יש פה עניין של אלמנט ללכת בשלג, לא צריך לשבור רגליים, לא חייבים, לא צריך להיות ככה. זה ללכת, זה יש 1.5 קילומטר הלוך, 1.5 קילומטר ושוב. עליות ירידות? זה עלייה, יש עלייה, הבעיה שאתה הולך בשלג, זה לא פשוט. זה 1.5 קילומטר בשעה וחצי, זאת אומרת, כל יש לנו 500 מטר לרבע שעה. זה דקה ל-10 מטר, נכון? מטר ל... מטר לכמה? עשיתי חשב הזה, משהו כזה? נקבר כבת הישורים, שבוע בזה 9 לחודש, נכון? כן. אחר כך מה יש? 16. 16 לחודש יש טיול, ברוך השם חוזרים לד... איזה אזור זה?